ואנחנו איתך לאורה וולמר, ואנחנו מדברים על ריטלין. מחקרים מראים שכ10% מילדי ישראל סובלים מהפרעות קשב וריכוז. השוק מציע להורים שלל רעיונות ומטפלים, מה שבאמת עלול לבלבל אותנו ההורים. אנחנו נדבר על זה היום. מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו באמת מבולבלים. אני מודה שגם אני כאימא, לשניים שהובחנו כך, אני מבולבלת. נכון, באמת מדובר על הרבה ילדים, על הרבה משפחות, ויש הרבה בלבול, כי יש הצפה, גם של ידע, שלפעמים הוא לא נכון, ושל כל מיני חומרים, טיפולים וכו', וההורים מוצפים, מבולבלים, כולם מדברים וכו'. אז הדבר הראשון שאני מציעה, זה כשאנחנו מגיעים להחלטה, להגיע להחלטה על ידי מחקרים, לא על ידי כל מאמר שיוצא במגזין, ולא על ידי שדיברנו עם השכנה, ממש לקרוא ספרים בנושא, ויהיה לנו שם הדרכה. כמובן... ואם כן. אנחנו לא כאלה. בסדר. אנחנו לא קוראים. הדרכת הורים. כן. מאוד מאוד חשוב בהפרעת קשב, להגיע למומחה ולשוחח איתו. כי הילדים האלה, ההפרעה היא שקופה. ולכן הילדים נראים אותו דבר, והם מאוד חכמים ומאוד פיקחים, אבל הם לא אותו דבר. אנחנו צריכים להגיע להדרכת הורים כדי להבין מי זה הילד, איך לגשת ואיך לטפל. כשאנחנו מדברות עכשיו על ריטלין, לדוגמה, כי כולם מדברים ריטלין. מי רשאי להחליט לתת לילד? ההחלטה, ומאוד חשוב לי לציין את זה, היא של ההורים. זה לא תרופה חובה, זה לא אנטיביוטיקה. זו החלטה של ההורים. והם צריכים להתייעץ בשביל זה עם רופא. יכול להיות עם רופא התפתחותי, נוירולוג או פסיכיאטר ילדים. ומה קורה כשהבית ספר מכריח על ידי היועצות, המורות, לתת לילד ריטלין? אני צריכה להקשיב לבית הספר? זו תופעה שאני שומעת. כי זה מפריע בשיעורים, מזזים. וזו תופעה פסולה, שתבוא מורה ותגיד להורה, תן לילד ריטלין, כי היא לא רופאה. אני פסיכולוגית 20 שנה, ואני לא אגיד להורים, תנו לו תרופה, כי אני לא רופאה. מקסימום, מורה או יועצת יכולים להגיד להורה, כדאי לך אולי להתייעץ. בוא תתייעץ ותראה מה יש לילד. אבל בסופו של דבר, החלטה על טיפול תרופתי היא תמיד תהיה של ההורים. יש תופעות לוואי לטיפול בריטלין? אז יש שני סוגים של תופעות לוואי, כשלפי המחקרים 90% מהילדים לא סובלים מתופעות לוואי משמעותיות. יש תופעות לוואי של הסתגלות לתרופות, שלוקח משהו כמו שבוע, ויכולים להיות קצת כאבי ראש, כאבי בטן, אבל זה חולף. משהו שקשור לתיאבון, אמרו לי. כן, אז זהו. אז התופעות החולפות הן יותר קשורות לכאבי בטן, כאבי ראש, והן חולפות אחרי שבוע של הסתגלות. כן. הירידה בתיאבון היא מופיעה, אבל המחקרים מראים שהילדים לא יורדים במשקל, כן. אלא שאחר כך הם מפצים על מה שהם לא אכלו. אנחנו מדברות על ריטלין. מה לגבי טיפולים אלטרנטיביים? קודם כל, זאת לא המומחיות שלי. כן. ומה שקורה עם הטיפולים האלטרנטיביים הם שהם לא נבדקו מחקרית. ולכן, לפעמים זה עובד, לפעמים זה לא עובד, מתי כן, מתי לא. אנחנו לא יודעים. אני הייתי רוצה לשאול שאלה, אפשר, רונית, ברשותך? כן. את אומרת להתעניין מחקרית ולקרוא ולהבין, כשאדם מן היישוב עושה ריטלין באינטרנט, הוא מקבל רק את האנטי-ריטלין. שכל המחקרים אומרים שדווקא יש יתרונות מוכחים לטיפול תרופתי. יש בעד ויש נגד, אבל כשמישהו מנסה דרך האינטרנט, הוא מקבל רק את הנגד. נכון. אז לכן אמרתי ספרים, ואמרתי הדרכה על ידי איש מקצוע. זה מאוד מאוד חשוב, כי את ממש צודקת, הכל עולה ומציף ומעלה חרדות. כנראה שעוד נתווכח רבות על עניין הריטלין. תודה לגלית ותודה ללאורה. ואנחנו נמשיך פגיעה מחבר או חברה